שלום לכם ברוכים הבאים לשומר סף מספר 242 יש לי הודעה מדהימה בשבילכם בהתחלה אולי אתם זוכרים צופינו הוותיקים ודאי זוכרים שלפני כשנה פרסמתי פה חסות זה מחיר מאוד זול של, של, של קבלן ירושלמי שמו יוסי חיים והוא אחד ממאזיננו, והוא רצה לפרסם דווקא כאן. ובכן, היום דיברתי איתו בהקשר אחר, הסתבר, אתם יושבים, שנכנסו לו עבודות ספציפית שאמרו לו שהגיע משומר סף, ב-850 אלף שקל. אז ובכן, תמורת האגורה וחצי בפרסום בשומר סף, הגיעה עד כדי כך. ואז שאלתי אותו על הפרסום שלו, איך הוא אמר, תשמע, פרסמתי במקומות כלליים, ולא יצא מזה כלום. זה רק אומר לכם ש... שבת... מקומות שהם שלנו, יש תחושה של קהילה, ואנשים באופן ספציפי טרחו שזה יהיה מישהו מאנשינו כדי uh, לתגמל אותו, וזה משמח מאוד. אני צריך לעלות פה, להתחיל לעבוד פה על אחוזים, מפני שאם הייתי מבקש עשרה אחוז, אז היינו פותרים הרבה הרבה בעיות בחיים. אז אנחנו מיד נראיין לא אחר מאשר יושב ראש ועדת החוקה, חוק ומשפט. הלא הוא, שמחה רוטמן, היו איתנו מיד אחרי הפרסומת הקטנה הזאת. אחד הדברים שהתבררו לנו ללא ספק בשנים האחרונות זה כמה חשוב שיהיו כלי תקשורת עצמאיים. זה מה שאנחנו מנסים לעשות באתר מידה ובפודקאסט שומר סף. אני מזמין אתכם לקחת חלק בתוכנית המנויים של שומר סף, שעולה משהו כמו מחיר של מסטיק אחד ביום. המחיר הזה יאפשר לנו לשמור על עצמאות מהרגולציה, מהמפרסמים, מכל דבר בעולם ורק להביע את דעתנו. הקישור נמצא מתחת לסרטון. שלום לחבר הכנסת עורך הדין שמחה רוטמן, יושב ראש ועדת החוקה, חוק ומשפט. שלום, שלום וברכה לשומר הסף שלנו. אנחנו נפגשנו לא מזמן בכנס במכון דנובה שעסק בשלטון החוק ובשימוש בשלטון החוק וברעיון שלטון החוק. מסתבר בהרבה מקומות כנגד הדמוקרטיה. מה, מה, מה למדת שם? אתה, איזה תובנה הבאת מבודפשט? טוב, אז א', למדתי, ובאמת היו שם נציגים מהרבה מאוד מדינות, החל מאוסטרליה ומפולין ומאיטליה ומצרפת ומפלגיה ומבית, באמת, מארצות הברית מאוסטרליה כמובן. מאוסטרליה אפילו. כן, כן, אוסטרליה זו הייתה הראשונה שהזכרתי. סליחה, um, אני פספסתי. אבל, אבל, אבל זה באמת, באמת בהיקף, בהיקף מאוד מאוד נרחב, ו... והסתבר שהתופעה, המציאות שעליה אנחנו מדברים כבר שנים, אתה ואני, ואני מניח שלא זרה בכלל לצופי ועוקבי שומר סף, של, של שימוש ב... מונחים משפטיים שהם או עמומים או לא כל כך עמומים אבל הופכים אותם לעמומים ככלי של כפיית ערכים על ציבור שלם מסתבר שזה קורה בכל העולם בדברים שונים ומגוונים זה הרבה פעמים קורה מה שבאמת די מפתיע שברוב המקומות זה קורה מהזווית הבינלאומית זאת אומרת באים איזה חבר שופטים בינלאומי אנחנו עכשיו נתקלים בזה קצת ב-ICC וב-ICJ שלוקחים מונח כמו רצח עם ומתחילים לשפוך עליו כל מיני משמעויות שמעולם לא היו כדי לנסות לכבול את ידיה של מדינת ישראל אבל, אבל שזה כמובן מקרה, מקרה קיצון אבל אבל גם במונחים כמו מושג שלטון החוק, או מה שאנחנו היינו מכנים הדמוקרטיה המהותית, או כל מיני מונחי שסתום שכאלו, שבאמצעותם מנסים לכפות על מדינות שחברות באיחוד האירופי, למשל את סט הערכים של בריסל, בלי לעבור דרך המסננת של הליכי חקיקה, לא בתוך המדינה, ולא, אפילו לא בתוך האיחוד האירופי. וההיקף וה של התופעה, אני אמרתי אפילו שם בכנס, אני לא יודע אם זה... Eh, צרת רבים eh, נחמת eh, טיפשים או נחמת שוטים ואז אני צריך להתנחם או שצרת רבים חצי נחמה ולהבין שאם אותה בעיה נמצאת בכל כך הרבה מקומות אז מתישהו מישהו מכל המוחות החכמים ששם eh, ובמקומות אחרים פשוט ימצא לה פתרון כי אנחנו מתמודדים איתה כן, אני, אני, אני אוסיף כאן, מכיוון שהדבר הזה מתנהל באירופה ומכיוון שפה אמרו לה, טרטרו לנו במוח במשך שנה שהונגריה היא דיקטטורה, צריך להבין שמדינות הלאום, והונגריה חטאה הגדול זה שהיא מדינת לאום, לא שהיא לא דמוקרטית, מתמודדות בתוך איחוד אירופה עם מצב של כרסום מתמיד בריבונות שלהם. אז אני, רק מילה אחת על זה ברשותך שמחה, כי כשמסתכלים על ההיסטוריה של איחוד אירופה, את איחוד אירופה מכרו למדינות בתור ברית בין מדינות ריבוניות, חוזה בין מדינות, אבל בתי המשפט שהוקמו של אירופה לאט לאט הרחיבו אה, מערכת חוקים אירופית ובסופו של דבר יצרו מצב שהיא גוברת על מערכת החוק של המדינות החברות ואחרי כל מיני מאבקים הדבר הזה הפך להגמוני באירופה ובעצם חוקים שמחוקקת זה אפילו לא הפרלמנט האירופי חוקים של מועצת אירופה של הנציבות הם, זה נקרא קומישיון אז אמרתי מועצת צריך להגיד הנציבות נציבות אירופה היא גם הגוף האקזקיוטיבי גם הרשות המבצעת וגם הרשות המחוקקת אבל בכל זאת שמחה המצב אצלנו נחשב חמור ואקוטי במיוחד, ואתה היית אחד האנשים שהובילו את הניסיון לערוך רפורמה. אנשים במחנה שלנו מסתובבים אף באדמה, אני נתקל בהם בהרצאות במקומות אחרים, אומרים תשמע התבוסה שלנו הייתה מוחלטת, הם העצימו את כוחם, הם ביססו עכשיו את כוחם לפסול חוקי יסוד ובעצם אנחנו מה שהתחלנו בתנופה ובאופטימיות להחזיר לישראל את הדמוקרטיה נגמר בזה שקשרו את ידינו באזיקים ונעלו עלינו את התא ומכאן לא נוכל להיחלץ. אתה אבל אופטימי אמרת לי. אז אמת, דבר ראשון, טוב, תראה, אני חייב לומר לפחות עבורי, הראש באדמה, שוב, גם שם אני לא בטוח שבראש באדמה זה הביטוי שצריך, שצריך להשתמש בו, גם שם אני... סבור שאנחנו uh, uh, צריכים להיות, להחזיק יותר בגישה אופטימית, uh, נובע הרבה הרבה יותר מאשר, uh, מאשר המלחמה ותוצאותיה. ואגב, צריך לומר, המלחמה, אני לכנס הזה בהונגריה הגעתי ישירות מכנס לשכת עורכי הדין uh, באילת, ששם, uh, ששם אני דיברתי בפני קהל. ואם תקרא את הדיווחים, כולל uh, של uh, uh, אבישי גרינצג למשל, שכתב על האירוע ועוד, ואפילו המנחה חן מענית כתב הארץ לא, לא דווקא ממחוזות ערוץ 14 או גלי ישראל הופתעו מלראות את התמיכה האדירה את מחיאות הכפיים בכנס שלפני שנה או לפני שנתיים על הדוכן שם אנשים דיברו בלי להתבלבל על לאחוז בנשק כנגד, כנגד יוזמי הרפורמה אז, וזכו לצורות מהקהל ומי שהיה ניסה לעלות מהצד השני זכה לסתימת פיות אז אני חושב שדווקא בתחום התודעה הציבורית ודווקא בתחום התמיכה הציבורית אני חושב שמצבנו הרבה הרבה יותר טוב היום ממה שהוא היה בעבר אני חושב שגם אלמלא המלחמה והמושב שבו השתתפתי עסק בשאלה האם היה לגיטימי שבית המשפט ייתן את פסק הדין בעניין עילת הסבירות בזמן מלחמה ו ואני חושב שאלמלא המלחמה אנחנו אה, היינו מוצאים את עצמנו במקום אחר. מה לעשות, הפירמידת הצרכים של מדינת ישראל כרגע אה, עוסקת בלנסות לתקן עוול אחר שהגמוניית השמאל הביאה לנו במדינה, שזה העוול של, של הנסיגה, מ מ גם היא קשורה כמובן למערכת המשפט, הנסיגה מרצועת עזה. והסכמי והס, אוסלו אנחנו כרגע צריכים לדאוג למה שמכונה החיים עצמם במובן הפשוט ביותר של המילה פשוט שנחיה כאן ולכן כל נושא תיקון מערכת המשפט מחכה אבל הוא מחכה במובן הזה שלכולם ברור לכולם אגב כולם כולל כולם וכמות הפניות שאני מקבל מאנשי שמאל וכאן בכנסת ובאקדמיה שמבינים שאחרי הבחירות הבאות או כשהמלחמה תיגמר מה שיבוא קודם תיקון מערכת המשפט חוזר והם רוצים להגיע להסכמות וגם אני רוצה להגיע איתם להסכמות כי אני חושב שהדרך הנכונה לתקן את מערכת המשפט היא בהסכמות והכמות הזאת היא אדירה אנשים מבינים שהשד יצא מהבקבוק במובן הזה עכשיו אין אדם אחד במדינת ישראל אין אפילו אחד, כולל לו בבית המשפט העליון שחושב שאם בית המשפט העליון מבטל חוק או חוק יסוד הוא עושה את זה בגלל עמדותיו המשפטיות אין בן אדם כזה. גם המחאה טוענת ומתגאה בזה, והיא אומרת, השופטים פסקו כפי שהם פסקו בגלל המחאה שלנו. תשמע את הטרמינולוגיות שלהם, הם אומרים את זה. זאת אומרת, גם תומכי כביכול מערכת המשפט, את הפסאדה, כאילו יש פה מצד אחד שלטון חוק ומצד שני חבורת פורעי חוק שהשתלטו על השלטון במקרה בתוך באיזה בחירות שלא ידוע כאילו איך הם נבחרו, או הימנים האלו, הפסדה הזאת נגמרה, לכולם ברור שיש פה אירוע פוליטי ועכשיו נשאלת השאלה מתי העם בישראל, הציבור, יגיד בצורה ברורה, והוא אומר את זה, חברים, המשחק נגמר, אנחנו לא מוכנים שהערכים שלנו יוכתבו על ידי אנשים שלא בחרנו והציבור כבר אמר את זה, אומר את זה, יאמר את זה עכשיו יש משהו הרבה הרבה יותר דחוף וחשוב, ואני לא מתווכח עם זה בכלל, שזה לנצח את המלחמה, להשיב את החטופים. יש משימות בוערות מאוד על השולחן, וחשוב בשבילם כרגע הרבה מאוד דברים חשובים מאוד לא להתעסק בהם כרגע. אבל אם לא תהיה ברירה, אז אפילו אפילו, דברים שקורים גם עכשיו, למשל מה שקורה סביב חוק הגיוס, אנחנו רואים שהרפורמה, כביכול, אפילו לעמדת היועצת המשפטית לממשלה, היא אומרת הרפורמה חוזרת. בטח שהיא חוזרת, אם לא תנסי לכפות את עמדתך על הממשלה, אז הכל בסדר, אם תנסי לכפות את עמדתך על הממשלה, השרים כבר לא יכולים להתחבות מאחורייך ולא רוצים להתחבות מאחורייך. הם יגידו לך, אנחנו מחויבים בראש ובראשונה לבוחרים שלנו, ואנחנו ניקח ייצוג עצמאי, ואנחנו לא ניתן שעמדת הממשלה תוכתב בצלח הדין. זה כבר לא יקרה, תשכחי מזה. וזה, וזה מטריף אותם. אבל, אבל זו מציאות שחייבת להיות, כי זו המציאות הדמוקרטית, זה רצון הציבור. תן לי דוגמה של איך דבר כזה יכול לקרות. אז אני אומר, הבאתי דוגמה, הבאתי דוגמה אחת לעניין חוק הגיוס. אם, אם תשים לב, אני אגב אמרתי לאחד מאנשי הייעוץ המשפטי לממשלה שאני מאוד מאוד כועס עליו. אז הוא אמר לי למה? כמובן יש את הסיבות הרגילות אבל לא אני ברמה משתדל לא לכעוס כמובן היה גם עם חצי חיוך נאמר לו אמרתי לו תקשיב עד הממשלה האחרונה היה לי מעמד מאוד ייחודי הייתי בקבוצה קטנה מאוד של עורכי דין קטנה ואקסקלוסיבית שייצגו את הממשלה כנגד היועץ המשפטי לממשלה שייצגו שר במדינת ישראל כנגד היועץ המשפטי לממשלה, או כנגד היועץ המשפטי לממשלה. האם הוא איזה את... שלושה או ארבעה? נ... היום... נבהיר, רק זה... שמחה, תבהיר לצופינו במה מדובר, רובם, צופינו ומאזיננו רובם יודעים, אבל, אה, אבל למי שלא צריך להזכיר שאחד הדברים שבית המשפט קבע ב-1993, בפרשת הלכת דרעי פנחסי, סליחה. זה שלייעוץ שה... המשפטי יש מונופול על ייצוג הממשלה ואם היועץ המשפטי חושב הפוך מהשר אז מה שייצג את השר זה הפוך מעמדתו בבית המשפט. נכון וזה, וזה היה המצב במשך הרבה מאוד זמן והיו חריגים מאוד מאוד מצומצמים לדבר הזה ש... ו... וכמעט בכל החריגים האלו הייתה לי איזשהו יד ורגל, פעם אחת הצגתי את מועצת בנימין ואז מי שייצג את הממשלה היה עורך הדין הראל ארנון אבל שנינו הצגנו את עמדת הממשלה למעשה ועמדת נבחרי הציבור אל מול, אל מול עמדתו, של, עמדתו של היועץ המשפטי לממשלה דאז, אני גם הצגתי בזמנו את השר אוחנה גם אז בעניין מינוי אה, אה, פרקליט אה, המדינה דן אלדד אז ו, ו... ו וזה היה קבוצה נורא נורא, נורא קטנה ואקסקלוסיבית, באמת מספר מצומצם מאוד של עורכי דין שהיה להם את הפריבילגיה לייצג את הממשלה כנגד היועץ המשפטי לממשלה והנה בממשלה הזאת הדבר הזה לבד בממשלה הזאת כבר קרה יותר פעמים מאז הקמת מדינת ישראל כולה. עכשיו מאחר וזה, מאחר וזה קרה בממשלה הזאת יותר פעמים אז האקסקלוסיביות שלי נגמרה ואני אמרתי להם אתם הרסתם לי את המוניטין המקצועי דיללתם אותו עכשיו אמרתי את זה כמובן בחצי חיוך אבל אין שום חיוך בדבר הזה המערכת אה, ממשיכה להיות לעומתית לממשלה אבל הממשלה בניגוד למה שהיה לכל אורך השנים שעברו לא אה, בולעת את העלבון וממשיכה הלאה לא נסוגה אלא אומרת לא אני אציג לציבור בצורה מאוד מאוד ברורה שמה שמוצג בבית המשפט על ידי היועצת המשפטית לממשלה איננו עמדת הממשלה, איננו העמדה שעל הציבור, גם אם בית המשפט בסופו של דבר יכופף את ידי, אגב לפעמים יכופף לפעמים לא, לחלק, לפעמים חצי גם אם בית המשפט בסוף יהיה כופף את ידי, לא תהיה את הפסדה הזאת שיגידו אבל אתם הסכמתם. לא תהיה את הפסדה הזאת שיגידו אבל הממשלה הסכימה. והקטע הזה שבו יושבים, וזה אחד מהדברים שהיו מהמוטיבציות החזקות ביותר לרפורמה, שהיו יושבים לך אגב, בייחוד בדיני הגירה, היו יושבים לך שלושה אנשים בחדר וסוגרים דילים על מדיניות ההגירה של מדינת ישראל. שלושתם אגב היו בדרך כלל בוגרי אותם תוכניות אה, אקדמיות או בוגרי אה, אה, קרן וקסנר או דברים כאלו היו יושבים שלושה בחדר וסוגרים את האירוע השופט שהיה מציג את העמדה שזהה לחלוטין לעמדתו של היועץ המשפטי לממשלה מייצג המדינה שבעצם לא מייצג ייצוג אותנטי את עמדת הממשלה ואת עמדת הכנסת והעותר מארגון שמה שמכונה ארגון חברה אזרחית אבל למעשה הרבה מאוד פעמים ארגון שבכלל ממומן על ידי מדינה זרה אז קצת דומה למה שדיברנו עליו בכנס בחוץ לארץ יושבים שלושה אנשים שמנחילים את עולם הערכים של אוניברסיטת הרווארד ושל uh, התורמים uh, מהאיחוד האירופי לתוך מדינת ישראל, תוך עקיפה מוחלטת של ההליך הדמוקרטי. האירוע הזה, אפשר לומר, מאחורינו. כבר הציבור רואה את זה, רואה איך מכינים את הנקניקיות, ואומר, אני לא מוכן לקבל את זה, ונבחרי הציבור יחד איתו לא מוכנים לקבל את זה. אבל אז בכל זאת מכינים את הנקניקיות, ובג"ץ כופה אותם. בוא ניתן לך דוגמה דמיונית. נגיד שעכשיו בג"ץ אומר שאנחנו לא יכולים uh, לתקוף בנשק מסוים ברפיח, כי... Uh, זה לא מידתי, מספר ההרוגים לא מידתי למטרות הצבאיות. אז אתה אומר, היועץ המשפטי יבוא לייצג את עמדת הממשלה, מראש יגיד לשר הביטחון, אבל בג"ץ צודק ואני לא אייצג עמדה אחרת, ואז הוא לוקח עורך דין פרטי, אתה עכשיו לא, לא אתה, אתה בראש ועדה, אבל עורך דין מהשוק הפרטי, הוא בא ומייצג אותו בבג"ץ. אז הנה ההישג הגדול שהוא... השר <אסר> יש לו ייצוג שמביע את עמדתו בפני כס המשפט אבל בית המשפט הישראלי ביסס את עצמו בעצם כריבון במדינת ישראל כערכאה אחרונה להחלטת כל דבר ואז הוא יהיה כופף את ידינו ויודיע לה לממשלה החלטה, שטמפה, חותמת לא, אסור לכם להשתמש בנשק הזה אז, אז ראשית יש פה אפקט מצנן מאוד מאוד משמעותי ויש לו לא השפעה ב׳ אם אתה מנסה לשכנע אותי שזה לא הרכיב היחידי שצריך לתקן במערכת המשפט ויש עוד מה לעשות מה שנקרא שכנעת ברור שזה לא, לא הא, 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 האירוע היחיד וזה לא הנושא היחיד ולכן צריך לוודא איך אה, בית משפט פוסל חקיקה או יותר נכון איך בית משפט לא פוסל חקיקה גם הנושא עילת הסבירות. אנחנו נמצאים כרגע בסיטואציה מאוד מאוד משונה, בינתיים היא עוד לא באה לידי ביטוי ואני מקווה שלא תבוא אגב, כי אני לא שש אה, למשברים חוקתיים, זה לא מציאות טובה, אבל מצד אחד הכנסת אומרת אני חוקקתי חוק יסוד, הוא מחייב את בתי המשפט, את כל גופי השלטון, כך אומרת הכנסת. מצד שני אומר בית המשפט חוק היסוד לא קיים. מה המציאות? הוא קיים או לא קיים? האם בית המשפט נתן את פסק הדין בסמכות? כן או לא? עכשיו הסיטואציה הזאת היא סיטואציה של משבר חוקתי עכשיו זה המשך של המשבר החוקתי שאנחנו נמצאים בתוכו כבר הרבה מאוד שנים הוא לא חדש אבל, אבל, אבל בנוג... בניגוד להרבה מאוד מקרים בעבר פה אמרו נבחרי הציבור בצורה ברורה גם בכנסת גם בממשלה אמרו אין סמכות לבית המשפט לפסול חוקי יסוד זה נאמר זה נאמר גם לפני פסק הדין זה נאמר גם אחרי פסק הדין ולכן מהבחינה הזאת אנחנו נמצאים עכשיו בסיטואציה שהקרב עוד לא הוכרע ולכן כשאתה שואל אותי אם אתה הולך עם ואני אומר יותר מזה ש... קודם כל אנחנו בסיטואציה של קרב שלא הוכרע אנחנו כרגע בפוס בתוך קרב, הקרב בין הרשויות כל אחד מנסה לנצל את הפסקת האש אתה יודע לגנוב עוד איזה שטח פה ושטח שם הפסקת האש נכפתה עלינו צריך לומר על ידי חמאס אנחנו כרגע בסוג של הקרב בין הרשויות השונות כרגע בסוג של הפסקת אש. אז שמחה, כאילו... אתה, אתה באמת אומר שהם עוד לא ניצחו? לא, לא, לא רק שהם לא ניצחו, בוודאי שלא ניצחו, אני אומר יותר מזה. כל מה שאנחנו חווים פה במדינת ישראל, הוא זמני, מסיבה מאוד פשוטה. אנחנו עם דמוקרטי. אנחנו, זה לא, אנחנו לא עם... ללא מסורת דמוקרטית. בעם <אם> ישראל, העם היהודי לכל אורך הדורות, גם כשהוא חי בתוך דיקטטורות, הוא ניהל מערכת חיים דמוקרטית. בתוך הקהילה ועד הקהילות. המסורת שלנו, עוד, אם תרצה, עוד מימי שפוט השופטים, כשהיינו, הגענו לארץ עוד בתקופה תנ"כית. אנחנו עם שלא מקבל בקלות כפייה דיקטטורית של כלום, על כלום, על שום דבר. אפילו לדוד המלך עשו צרות, אפילו למשה רבנו עשו צרות. ולכן המחשבה כאילו העם הזה יקבל באיזושהי הכנעה את האמירה של טוב חבר'ה, שמעו, אנחנו מחליטים את כל הערכים, שלום וביי. זה לא יעבוד, אגב זה לא יעבוד בעוד הרבה מקומות, אני חושב שגם כשראינו את השיח הבינלאומי אנחנו רואים שגם בארצות שלפעמים התהליך הזה לקח 40 שנה ו-50 שנה או 100 שנה אצלנו אני חושב שזה ייקח הרבה פחות, וזה לוקח הרבה פחות, אבל הציבור לא מוכן לקבל את הדבר הזה. אתה יודע מה אחד הציטוטים הכי משמחים שאי פעם שמעתי מאהרן ברק? מה? אהרן ברק פעם אמר באחד, אני לא זוכר את המקום המדויק, אבל שמעתי את זה וזה זכור לי ממש, שהוא אמר שהוא לא מבין מה קרה. הוא אומר, אני ב-2011-2012 הייתי בטוח שהאירוע הזה של בית משפט פוסל חוקים הוא מאחורינו, שכבר... הציבור הבין את זה, הציבור מקבל את זה, זה, זה אירוע שנגמר. ואז הוא לא הבין איך פתאום, פתאום מביאים שוב פעם, ב-2015 נמצא כבר בפסקת ההתגברות, מופיעה בהסכמים הקואליציוניים, ב-2015. ב-2019 אתה קורא את המצע הרבה הרבה לפני. אגב, ולכן כל הטענה שאני שומע לאחרונה מכל מיני אנשים, חבר'ה, מאיפה באתם עלינו? אף אחד לא דיבר על זה, זה לא היה, ב... זה לא, לא דובר, <מח> אתם, אתם עליתם לשלטון בגניבה, פתאום התחלתם לעשות הפיכה משטרית, כל הדיבורים האלו. אז אני אומר, תקראו את ההסכמים הקואליציוניים של 2015, היה שם פסקת התגברות, ברוב רגיל של 61. ב-2019 דיברו על זה, דיבר על זה פרידמן בזמנו, זה, זה משהו שמדובר לכל אורך התקופה. והעובדה שאנחנו כעם, ימין, שמאל אגב, לא ויתרנו על הריבונות שלנו. ולא נוותר על הריבונות שלנו. היא הדבר שנותן תקווה. אגב, המחשבה כאילו יש פה ימין מול שמאל היא שגויה. שגויה לחלוטין. כי גם מרבית אנשי השמאל הישרים, ויש הרבה כאלו, תאמינו, לא, אתה יודע, גם אתה היית כזה פעם, מרבית אנשי השמאל הישרים לא, לא חושבים שזה לגיטימי שיועץ משפטי יקבע הכל. הם לא חושבים שזה לגיטימי שבית משפט יקבע הכל. יש להם כרגע איזושהי עמדה. שאומרים, תקשיבו, אם אני צריך להחליט האם הממשלה של המושחתיים, הפשיסטיים, הקיצוניים האלו, היא תחליט או איזה בית משפט, נו, אז אני מעדיף בית משפט. אבל ברור ש... גם זה, אז, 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 אז כשאהרון ברק בא ואמר, חשבתי שזה מאחורינו, ואז הוא גילה שהעם לא מוותר על הריבונות שלו, ו, וזה הפתיע אותו, אותי זה שימח. וכשאתה, וכשראית כשהיו, עלה רעיון העוועים, שדווקא אירועי השבעה באוקטובר מחדדים לנו כמה זה רעיון עוועים, לייצר איזה מדינת תל אביב ומדינת ירושלים, מדינת יהודה ומדינת ישראל. אז הפיצו אותם אנשים שרצו וחשבו שהגיע הזמן להיפרד, הפיצו את החוקה המוצעת שלהם למדינת תל אביב, למדינת ישראל כמו שהם קראו לה. ואני אומר לך, אתה קראת את החוקה שלהם, אז א', יש שם יועץ משפטי מפוצל, ויש שם בחירת שופטים דמוקרטית, וכאילו הכל בסדר. זאת אומרת, אין להם התנגדות עקרונית לדמוקרטיה, יש להם התנגדות לדמוקרטיה כשהם איתנו במדינה, כי הם מהמיעוט. אז זאת אומרת, הבנו את העניין. וזו קבוצה קטנה ושולית, אבל אני אומר, אפילו במחוזות המחאה ההזויים ביותר, מבינים שלא הגיוני המציאות המשפטית הקיימת היום. במדינת ישראל, ומבינים שצריך לתקן אותה. ולכן, אתה שואל אותי למה יש לי תקווה? כי בסופו של דבר האמת מנצחת, מה לעשות? אבל תראה, בציבור שלנו, בצד ימין, ובפרט בקרב הציונות הדתית, יש, אני אומר לך משיחות עם אנשים, יש תחושה קשה של תבוסה ושל חוסר אונים ורפיון. ומה שעוד יותר מדאיג זה שהתגברה התגבר רצון האחדות על, על כל השאר בקרב, אתה יודע, פתחתי מקור ראשון בשבת האחרונה את עמוד הדעות, וזה הכל, הכל רוח בנט נושבת מעל פני תהום, דבר נוראי, כולם האחדות הם עייפים, די בואו נתחבק, בואו רבנים נלך לאחים לנשק, נסתדר, זה, הם עם סכין בין השיניים גם עכשיו, לא משנה במה, אתה רואה את ההפגנות האלה, גם ממשיכים עם השקרים, אני עכשיו ראיתי כמו שרדמן כתב, שהיו 250 אלף איש בקפלן. היו אה, ספר, ידידנו ארבלאו, צייד אתונות, ספר בעזרת AI כמה אנשים, היו שם, הוא אמר 2,500. הם פעם היו מגזימים עם פי 20, עכשיו בלי בושה מגזימים עם פי 100. לא, אבל, עכשיו אבל, אבל, אבל במחננו... כמו שאתה אמרת עכשיו, גדי, אתה, זה שטר ושוברו בצידו. למה הם עכשיו מגזימים פי 100 ולא פי 20? זה בשמאל. זה לא. בשמאל. לא, ולכן אני אומר, באמת, בוא, אתה הרי יודע את זה. אתה יודע שאלמלא טירוף הדעת שאחז מכל מיני סיבות, אפשר לנתח את האירוע, אפשר לדון בשאלה, כל הזמן מדברים על זה כאילו הרפורמה המשפטית גרמה לפילוג. עכשיו, אתה מבין שמדובר במשהו שהגיע אחרי חמש מערכות בחירות בשלוש שנים. זאת אומרת, הביצה והתרנגולת פה לא ברורה לאנשים. היו חמש מערכות בחירות בשלוש שנים שבהן אנשים מסוימים, כולל אנשים שאתה הזכרת, כולל למשל בנט, אמרו, אני מוכן לשבת עם התנועה האחות של החמאס, רק לא איתם. זו אמירה מזעזעת, אמירה פלגנית, אמירה... העם זה... לא שם. העם רוצה רפורמה בהסכמה. העם לא עם רדמן. והעם לא עם רדמן, וזה חשוב שהעם לא עם רדמן. כי, כי, ולמרות ההסתה האינסופית מצד כל מיני גורמים, כולל בתקשורת, הרוב המוחלט של הציבור אומר, אני רוצה לתקן את מערכת המשפט, אני רוצה לעשות את זה בהסכמה. עכשיו תראה, בתקופת הרפורמה צריך לומר ביושר, ואנחנו מרגישים פה בבית אז אני מדבר, צריך לומר ביושר, היו אנשים שבאו ואמרו, תעשו את הרפורמה, ואם הם לא צועקים וזה לא כואב להם, סימן שלא עשיתם מספיק. זאת אומרת, אל תגיעו להסכמות. זאת אומרת, עצם ההגעה להסכמות, אני זוכר כי היו אנשים שכעסו עליי, שאני לא חושב שיש מישהו שיכול אה, לפקפק במחויבות שלי לתיקון מערכת המשפט. מדובר בסופו של דבר בפרויקט שאני עובד עליו הרבה מאוד שנים, ואני מגויס אליו ומחויב אליו גם בכל נימי נפשי, נכון? ועדיין אנשים באו ואמרו לי, אל תשב תדבר איתם, כי בהגדרה, כל מה שאתה תגיע איתם להסכמה, זה לא טוב כי הם הסכימו. עכשיו, אני לא, מעולם לא הייתי בגישה הזאת, אבל זה, אלו קולות שהיו נכחו בהחלט גם בציבוריות שלנו, צריך לומר את האמת. ובצד השני הייתה תמונת ראי של הדבר הזה. ובאו ואמרו, לא משנה מה, אם הקואליציה מסכימה לזה, סימן שזה אסון ואסור. ואותה קבוצה הפגינה, גם כשלא קידמנו את הרפורמה, כשהתנהלו שיחות בבית הנשיא מול הנשיא. הם כעסו על הנשיא, מה פתאום הוא מוכן שיתנהל שיח. עכשיו דמוקרטיה, ואתה יודע, מכיר בדמוקרטיות יותר טוב ממני, אתה חוקר את הנושא הזה הרבה יותר שנים ממני, דמוקרטיה היא גם כלי שאם בו, הוא עובד כמו שצריך, הוא כלי של הגעה לקונצנזוס, רחב, הוא לאו דווקא ללכת עם אחד הצדדים ולדרוס את הצד השני עד הסוף, מאף צד. ומה שהבעיה שלי עם מערכת המשפט והבעיה שלי עם מה שמכונה מפלגת בגץ, זה לא שהיא ניסתה להשפיע על המדינה. ברור, אתה שופט, אתה מנסה להשפיע, אתה לא צריך להיות עציץ. אלא שהיא החליטה שהיא ואין בלתה. היא החליטה שהכל שפיט. היא החליטה שאין מקום לשום גורם אחר. ולכן אם אנחנו נגיע לסיטואציה והאחדות הזאת מה שאתה מכונה האחדות של מקור ראשון נכון לפעמים, לפעמים אפשר לצאת פראייר אם אתה, אם אתה אה, אה, מגזים עם זה אתה יכול לצאת פראייר אבל לפעמים אתה יכול לצאת עם רוחב יריעה פתוח ומכסה באמת את הקונצנזוס הרחב של החברה הישראלית ושרדמן יגיע לו גם בסוף מפגין אחד ויגיד שהיה שם מיליון מפגינים אבל כל שאר המפגינים שפעם היו שם וקנו את השקרים, היום הם באים ואומרים חבר'ה הבנו, האויב זה לא יריב לוין, האויב זה לא רוטמן, האויב זה לא הרפורמה, האויב זה חמאס, הוא רוצה להרוג אותנו, אנחנו יכולים לשבת ולהסכים על הרבה מאוד דברים שלא הסכ... לא היינו מוכנים לשבת ולדבר עליהם אבל קודם. אבל שמחה הדבר שאני שואל אותו עליך הוא האם יצליחו לעשות לנו שוב את תרגיל גנבת הקולות. כי בשם האחדות הזאת, ובשם ההתחבקויות עם אחים לנשק, הסכנה היא שעוד פעם תקום מפלגה שטוענת שהיא ימין, תיקח קולות מהימין, בשם המתינות, הפשרנות, האחדות ואחוות האחים, ואנחנו נראה עוד פעם שאחוות האחים זה בנט ולפיד. אז תראה, אני לא... ברור לך שהמלצת ההצבעה שלי היא תצביעו לכל מפלגה שבה אני נמצא, שזה כמובן הציונות הדתית. אני לא עושה המלצות הצבעה כרגע. אנחנו לא בדיוק... אם אנחנו בדיוק הראשון... כן, כן, אבל אני שואל אותך סוציולוגית, כיוון שגם אתה יושב בתוך עמך ומכיר את האנשים, האם התמימות שוב טוב כי אני שמעתי, אתה יודע, הייתי עכשיו באיזשהו... לא רוצה... לומר פרטים על, ה, על האנשים, אבל אמרו לי, הנה עוד פעם, הרבעון הרביעי, הולכים לעשות לנו את אותו איפון. אנשים <laughs> שהתחילו בשמאל, באו להתחבק איתנו, ואנחנו, ויש כאלה ששוב מתפתים, ויעשו איתם איזה אה, מיזם פוליטי משותף, וככה, י הרי אין להם שום דרך אחרת לעטות את הרוב הימני, וזה, אבל זה מה שהם יעשו. אז אני, אני אומר שוב, אני חושב, וזה גם העמדה שלי אגב כרגע, זה נכון גם לגבי המלחמה בחמאס. אני הייתי רוצה, בוודאי בזמן מלחמה, ואם זה, ואם זה בגלל שאני דתי-לאומי עם הטיה בסיסית לאחדות, אז so be it, מה לעשות, ככה נולדתי. אני הייתי רוצה עכשיו, בזמן המלחמה, ממשלה שיש בה את כולם, מהעבודה עד, ל ל עד אלינו ול ולנועם ול ולעוצמה יהודית ולליכוד כולם, וש"ס ויהדות התורה כולם כולל כולם כי אני חושב שבזמן מלחמה צריך להתאחד לצערי יש אנשים שגם בזמן מלחמה רוצים להפריד ברוך השם במחנה הלאומי הם מיעוט זניח באמת מיעוט זניח אני, אני, הם, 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 ורובם זה, רובם זה גם אלו שאומרים את זה אתה שואל אותם ככה שנייה בסוף, הם אומרים נכון, אני מאוד כועס, אני מאוד פגוע ממה שנעשה, אני, אני זה, אבל אני מעט מאוד אנשים במחנה אומרים עכשיו, צריך אה, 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 לנצח את המלחמה הזאת אה, על ידי זה שנעיף את כולם ולא נזמין אף אחד לקואליציה, נשאר קואליציית 64 ונעשה ונילחם לבד. רובם מבינים שבזמן מלחמה צריך להתאחד. אני, זו התחושה שאני מקבל גם בקרב נבחרי הציבור וגם בקרב הציבור כולו. יכול להיות שאני טועה בקריאת הציבור, אבל נראה לי שזה... אבל המצל. בחייך, בני גנץ מנסה לאחד? הרי, הרי פועלים פה בתוך הממשלה <ש> באופן <ש> חתרני <ש> כדי בני... לחתור תחת מטרות המלחמה, זה דבר חמור שבני ביותר. גנץ, אני חושב שבני גנץ, אני לא דן מנתח כרגע את האיש ברמה האישית, אבל אם אתה מסתכל על מצביעיו של בני גנץ, וזה אגב לדעתי עונה גורף כמעט בכל הסקרים, כמעט כולם או רובם באים ואומרים אנחנו חושבים שזה הזמן להיות ביחד וזו הסיבה שהוא עד עכשיו בממשלה. אני מקווה שלא יקשיב לקולות הרעים שאומרים לו לא לצאת. עכשיו האם זה אומר שהמלחמה לא מתנהלת 100% כמו שאני רוצה? אמת. יש לי ביקורת על ניהול המלחמה? אמת. על בני גנץ? על ראש הממשלה? נכון. אבל יש מחירים שעדיף לשלם כדי להרחיב את השולחן, ואני חושב שהמחירים האלו בזמן מלחמה הם חשובים. כנ"ל, כנ"ל, גם בשביל להבדיל, להבדיל גם כאשר עוסקים בתיקון מערכת המשפט. האם רפורמה במערכת המשפט שאני אשב לבד בחדר ואכתוב אותה ואף אחד לא יתערב לי, האם היא תהיה בעיניי יותר טובה מאשר רפורמה שאני אגיע אליה בהסכמה רחבה עם עוד כמה מפלגות, כולל מהקואליציה ומהאופוזיציה? התשובה היא כן. ברור שאני חושב שאיך שצריך לתקן את מערכת המשפט בדרכי, זה יותר נכון. האם אני בכל זאת מעדיף לדלל קצת, נקרא לזה ככה, את הצדק ואת האמת של איך צריך בעיניי לתקן את מערכת המשפט, וכדי שכן נגיע לזה בהסכמה רחבה? אני מוכן, הייתי מוכן. תתפלא, גם יריב לוין היה מוכן. גם כל הכול, כמעט כל קואליציית 64 הייתה מוכנה לזה. למה? כי אנחנו בסופו של דבר צריכים לחיות עם התוצר ביחד ודמוקרטיה היא מנגנון ששואף לפחות להגיע לקונצנזוס. אני יכול להגיד לך בכל סיטואציה שוב אלא אם כן אתה ב ב ב בסיטואציה חולה ואגב הרבה מאוד דמוקרטיות היום בעולם ובישראל בגלל כל מיני סיבות, יש כאלו שתולים את זה ברשתות החברתיות, יש כאלו שתולים את זה בציידקייסט, בהקצנה, בווקיזם, לא משנה, מאלף סיבות, את הניתוח הסוציולוגי אני אשאיר לסוציולוגים, אבל הרבה מאוד דמוקרטיות הפכו למצב של מלחמת הכל בכל, שאי אפשר להגיע לקונצנזוס כמעט על שום דבר ושום נושא וכל הזמן מריבות, אני לא חושב שזה טוב, אני חושב, כשאני מנהל את הוועדה אצלי, האידיאל שלי שב-99% מהמקרים שלא תהיה הצבעה, שיהיה החלטה בקונצנזוס. ואתה יודע מה? אני מצליח לעשות את זה. אני מצליח לעשות את זה גם בנושאים גם בנושאים אקוטיים וחשובים, אני מצליח לעשות את זה. איפה לפי דעתך הצד השני מוכן להתפשר? כי מה שקרה בדיונים בבית הנשיא, ככל שאני מבין, מאנשים שהיו שם, לא מהעיתונים, זה שמה שקרה הוא שיש מפלגה אחת שרק הקשיחה את עמדותיה, שבאמצעות מתווכים עמדנו מול בית משפט שלא מוכן לוותר בכלום ורק הסתער על ניסיון להקצין עוד יותר, להעצים עוד יותר את שליטתו. אז איזה פשרה ועם מי? בוא, בוא נתחיל מאיזה. על מה אתה חושב שאפשר להתפשר איתם? אז אני יכול להגיד לך ששוב, מול בית המשפט, גם בית המשפט קצת לא, לא בדיוק עשוי מאותו אור, אבל, אבל, אבל זה, זה מול בית המשפט אני לא חושב שאמורים לנהל משא ומתן פוליטי, אני חושב שאפשר לנסות, זה... עצם העובדה שאנחנו מנהלים את השיח הזה בעיניי זו תקלה. אני חושב ש... ואני יודע גם שאלמלא חולשה, באמת חולשה, של כמה שחקנים פוליטיים שבאמת פחדו מהאלימות ומהברוטליות של המחאה צריך וממ, לומר וממ, את זה. וממרד בצבא, הרי הדבר הזה זה מה ש... לא, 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 לא. לא, ש... אני חושב שהאירוע מתחיל בגורמים הפוליטיים. זה נכון שהאירוע הצבאי הוא היה חמור מאוד, והעובדה שמאחדים... זה, לא, זה כפי... לא מה שהכריע לפי דעתך? הרי היה לנו גלנט, גלנט במקום... אחרי ל... גלנט. אחרי גלנט העברנו את הסבירות ברוב של 64 מול אפס. להפך אני יכול להגיד לך שדווקא זה חישק מאוד וחיזק מאוד כי הייתה הבנה מאוד ברורה בקרב הקואליציה שאם אתה נכנע לאיומים בסרבנות אפשר לגמור את מדינת ישראל הדמוקרטית. זהו אנחנו נהפוך להיות ממשלה בשלטון צבא זה, וזה לא דבר נכון אבל אבל ודווקא זה לא הייתה הבעיה. אני כן חושב שבסופו של דבר יש תפקיד חשוב לאופוזיציה בדמוקרטיה יש תפקיד חשוב מאוד לאופוזיציה שמשתפת פעולה. ומה שקרה זה שהגורמים באופוזיציה, גם גורמים אחראים בדרך כלל, גם גורמים שקולים בדרך כלל, או משיקולים פוליטיים ציניים, או בגלל פחד ממחאה, או בגלל כל מיני סיבות, אמרו אנחנו בחרם מוחלט על הסכמות. ולכן לא משנה כמה הצעות שהוצאו על השולחן כולל מאנשים הכי ניטרלים שיכולים להיות, כולל מאנשים שהם עצמם דקה לפני מינו לתפקיד הנושאים והנותנים, כל מי שישב וניסה להגיע להסכמות הם נסוגו כי הם, כי הם חשבו ש... ופה, ופה האלימות של המחאה היא האירוע צריך לומר את זה, האלימות של המחאה ואוזלת היד המוחלטת של מערכת אכיפת החוק אל מולה, כי אנשים... אני קל לי לדבר אני, הציבור שלי הוא, איפה שאני מסתובב ואיפה שאני גר ואיפה שאני הולך מה שמכונה הבייס תומך בי ו, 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 ונותן גיבוי אני, אני ראיתי באיזה אמצעים אה, אה, איומים ממש איומים למרור החיים ל, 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 לרדיפה לפגיעה להשחרת פנים בתקשורת, למה שאתה לא רוצה, הפעילו כלפי גורמים באופוזיציה שרק חשבו על לנסות להגיע להסכמה. והיו כמה וכמה גורמים בתוך האופוזיציה שישבנו ביחד, גיבשנו הסכמות והם תמיד נסוגו. הם תמיד נסוגו אפילו מהצעות שהם הציעו. למה? כי הם פחדו, או שהם פחדו מהמחאה, או שהם חשבו שמשיקולים פוליטיים אה, יותר נכון ל... אה, לא, לא להושיט, אה, להושיט יד לשלום. אני חושב שזה דבר לא נכון אף פעם, אני חושב שאופוזיציה בגדול צריכה להיות עניינית הם, ו, ו, וה, ואני חושב שכולנו בהקשר הזה, אגב היו גם גורמים בקואליציה שכל פעם שהתקרבו לפשרה הם ניסו ניסו לחשק, זה לא כל כך עבד להם איתי אבל הם ניסו לחשק גורמים אחרים, אני מקווה שכולנו למדנו מאירועי השבעה באוקטובר ש א' שיש דברים שאסור שיהיו על השולחן אף פעם קרי סרבנות זה לא כלי בדיון, בדיון בדיונים בדיוני חקיקה בכנסת לאיים בסרבנות אנחנו, לא אנחנו לא חיים במדינה שהדבר הזה בכלל צריך להיות בקלפים של, של אף צד זה אחד ושתיים שיותר שאנחנו האחדות שלנו היא חשובה כנכס אסטרטגי וצריך לדבר ולהגיע להסכמות ובשנייה שכולם ינהגו ככה ואני מרגיש בהחלט אצל הרבה גורמים באופוזיציה את השינוי הרוח הזה זה תמיד יהיה קושי פוליטי, תמיד יהיה זה אבל אני חש את שינוי הרוח הזה אני חש דיון ענייני בהרבה נושאים וצריך ל ללמוד, ל ללמוד לבנות מחדש את מנגנוני ההסכמות של מדינת ישראל ושוב הרפורמה היא לא מה שהרסה את מנגנוני ההסכמות של מדינת ישראל מה שהרס את מנגנוני ההסכמות של מדינת ישראל היא העובדה שלא עשינו רפורמה היא העובדה שכבר שנים רבות בכנסת לא מתנהלים דיונים במטרה להגיע לקונצנזוס כי בסוף בג"ץ מחליט שמחה, לסיום אתה יכול לספר לנו קצת חוויות מה, מהוועדה שלך. אני נכנסתי כמה פעמים לחדר בזמן הדיונים האינסופיים שלכם, ראיתי את התופעה המדהימה שמדברים בנחת וכל פעם שנדלקות שנדלק, מצלמות התקשורת מתחיל קרקס. איך זה היה? טוב, אז א', באמת, גם בזמן, בזמן הרפורמה כך, כך באמת זה היה, והתגמול, אגב, זה באמת אחד הדברים שאנחנו צריכים גם כציבור שלנו. אנחנו גם מתגמלים הרבה מאוד פעמים את החבר הכנסת שצועק, את חבר הכנסת שמשתולל, את זה שמדבר בבוטות או מקלל. גם אנחנו, את הצד שלנו, צריכים, צריכים לדעת ש, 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 שמדובר הרבה פעמים בהצגות, ולא לקנות את זה ב, בתור... בתור או תראו כמה הוא רציני, אלא להפך יכול להיות שהרבה מאוד פעמים זה מכסה על, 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 על נביבות מסוימת. ו, ו, אז קודם כל זה, זה, זה באמת דבר שצריך צריך לדעתי להוציא מהלקסיקון את האפשרות להשתולל בצורה הזאת ואת האפשרות לעשות את ההצגות למצלמות. ואני יכול להגיד לך שמאז השבעה באוקטובר כמעט באופן גורף כל הדיונים אצלי בוועדה מתנהלים גם כאשר יש מחלוקות ויש מחלוקות והיו מחלוקות וכנראה גם יהיו מחלוקות אם מתנהלים ככלל אני יכול לספור אולי על יד אחת את הדיונים ש... שעלו טונים או שאנשים פה התעצבנו באמת ושוב תקופה מתוחה היית חושב תקופה מתוחה יש לאנשים פה חלקם יש להם ילדים בצבא חלקם איבדו חלקם חלקם דואגים אבל בסופו של דבר מחזיקים את עצמם ויודעים לשמור על, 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 ה, על מה שמכבד כן. אותם ואת הכנסת כן. וכמעט הכל בהסכמה כן, כמעט הכל בהסכמה כולל נושאים שלא קל להגיע להם להסכמה נושאים של הסתה לטרור נושאים של, של, של נושאים כלכליים שונים מגיעים להסכמות אני, אני אמרתי בפזיזות של הסיום ואני לא יכול לסיים בלי לשאול אותך מה, מה קורה עם חוק הגיוס אנחנו מקליטים בזמן, ב ב ב ביום של הדיון שהתנהל בבגץ על הנושא. רבים חוששים שיש פה איזה התארגנות שמאל-בג"ץ כדי לשים לממשלה רגל, לתמרן אותה למצב שהיא תגיע למבוי סתום והקואליציה ת ת ת תתפרק בין בג"ץ מצד אחד לבין החרדים מצד שני. תראה, אני חושב שנושא הגיוס אה, הוא... כמו הרבה מאוד משברים אחרים הוא משבר מתוצרת בגץ זאת אומרת אם היו נותנים לפתרון החוקי שאז היה בזמנו חוק טל היו במקום לבטל אותו נותנים לו להמשיך לחיות ולהיות מתוקן ומשונה עם הזמן בהתאם לצרכים מדינת ישראל היום הייתה במצב גם צבאי וגם כלכלי הרבה הרבה יותר טוב יותר חרדים היו משרתים בצבא, יותר חרדים היו משתלבים בשוק התעסוקה, והמתחים היו יורדים. עכשיו, לצערי, יש גורמים שמרוויחים ממתחים, אז לכן, זה, לכן הם מחריבים כל הסכמה שמגיעים אליה, גם בנושא הגיוס. וגם אחרי חוק טל היה גם חוק, חוקים <אבל>, נוספים. אבל יש בכלל אפשרות עוד להגיע לאיזושהי הסכמה במצב הנוכחי? אני חושב שהפתרון לגיוס חרדים, ולגיוס בכלל, הוא לא עובר בחקיקה ולא בבג"ץ. הוא עובר בבניית מסגרות מתאימות. כל מי שמכיר את המציאות יודע שבצה"ל לא בנו את המסגרות המתאימות, ולא משנה כרגע הסיבות, אפשר להיכנס בהן, זה, זה אולי, פוד, אולי לפודקאסט אחר, צה"ל לא בנה את המסגרות המתאימות. במציאות שקיימת היום בצה"ל כמעט בלתי אפשרי לדרוש מאדם חרדי, ואפילו לא רק חרדי, אלא, אלא אפילו הרמה מסוימת לפעמים גם חרד"לי להתגייס לצבא פשוט סתם ככה, זה פשוט לא עובד, המערכת לא מותאמת אליו בשום צורה, ואני חושב שצריך לבנות את המערכות האלו, ובשנייה שהן יהיו קיימות אני יודע שיש רצון גדול בקרב הציבור החרדי להשתלב, יש חוסר אמון שצה״ל ומדינת ישראל ובג"ץ הרוויחו אותו ביושר, צריך לבנות את האמון הזה, הדבר האחרון שיבנה את האמון הזה זה פסק דין של בג"ץ. אבל מה שקורה בפועל הוא אה, אחר? והאם <אם> הקואליציה עתידה להתפרק על הסלע הזה דווקא ועוד באמצע מלחמה? אני לא חושב, אני לא חושב, אני חושב שהתרגיל שקוף מדי, אני חושב שגם החרדים מבינים אותו, ואני חושב ש... אני חושב ש... ו... ואין דבר שיותר הפך את התרגיל הזה ליותר שקוף מאשר העובדה שהחוק שעבר בתמיכת הייעוץ המשפטי ובתמיכת בני גנץ ויאיר לפיד וליברמן בכנסת הקודמת, פתאום הופך להיות בלתי קביל משפטית, ו, אה, גם, אה, וגם אה, אה, סוף העולם מבחינה... מבחינה אה, אז, אז אתה בונה בעצם על זה שהם לא יהיו עזי מצח? הניסיון לא מראה שהם... לא, הם יהיו עזי מצח, רק אני חושב שהקואליציה לא תיפול לפח הזה. לא זה, מאף זה... צד. ותבוא ותגיד, חברים, חוק הגיוס הזה, ואני חושב שזה היה מהלך באמת... נכון, לבוא ולהגיד, חברים, חוק הגיוס שאתם עצמכם הצבעתם עליו, הוא החוק הוא הבסיס לדיונים, אנחנו ננהל את הדיונים ונקדם אותו, אבל אל תנסו אל תנסו לספר סיפורים אילו אתם דואגים לשוויון בנטל ואנחנו בעד המשתמטים. אתם אתם חשבתם שזו הדרך הנכונה, אתם מצאתם פתרון ל-25 שנה, אגב, כשהם הציגו את החוק אז, הם אמרו שזה חוק שיספיק ל-25 שנה. עכשיו, אחת מהשתיים. או ששר הביטחון דאז בני גנץ וראש הממשלה דאז יאיר לפיד חשבו שב-25 השנה הקרובות לא יהיה מלחמות, פשוט לא יהיה מלחמות במדינת ישראל, לא מלחמות, לא מבצעים, לא כלום, ואז זה רק מראה את חלקם בקונספציה השגויה של השבעה באוקטובר, או שהם ידעו שזה הדרך להתמודד עם המשבר, עם מלחמה, בלי מלחמה, צריך לבנות תהליך הדרגתי שבסופו ישולבו כמה שיותר בחורי ישיבות גם בצה"ל וגם בכלכלה. חבר הכנסת שמחה רוטמן, יושב ראש ועדת החוקה, חוק ומשפט, תענוג לשוחח איתך ודלתנו בשומר סף פתוחה אם תחפוץ בשיחה נוספת בענייני השעה או בעניינים אחרים. תודה לך. תודה, תודה, ובאמת תמשיך לשמור לנו על הסף, זה חשוב. אני פה. תודה.